שלום, הסרטון בא על גבול של פונקציה, הוא יעסוק בכפל בצמוד, ומה קורה כאשר אנחנו מכפילים צמוד, אבל ה-x שלי שואף למינוס אינסוף. אז בואו נראה את התרגיל. תרגיל הוא הגבול ש-x שואף למינוס אינסוף של 2x ועוד שורש של 4x בריבוע ועוד 5x. עכשיו אם נציב מינוס אינסוף, נקבל פה מינוס אינסוף, ופה בפנים איזשהו אינסוף, פחות אינסוף, שורש, לא יודע, משהו זה לא מוגדר. אז, אבל מה שכן עולה לנו, בגלל שיש לנו כתבנית של a ועוד שורש של משהו, להכפיל בצמוד. כן? בצמוד זה יוביל אותנו לדומיננטיות בחילוק וזה יכול להביא דברים טובים, כן? זה הרי a בריבו מינוס b בריבו למעלה, אני נפטר מהשורש, יכול לעשות יותר פעולות של חיבור וחיסור. אז בוא נכפיל בצמוד, הצמוד הוא 2x מינוס השורש הזה. כמובן שאני גם מחלק כדי לא לשנות את התרגיל. בעצם הכפלתי ב-1, אבל עכשיו אנחנו נשתמש בזה שיש לי פה a פלוס b כפול a מינוס b. אז זה a בריבו, זה 4x בריבוע, מינוס, פשוט להוריד את השורש. מינוס ולהוריד את השורש בסוגריים. אז כשאני שם סוגריים ושם מינוס, אז יוצא לי מינוס 4x בריבוע מינוס 5x. אוקיי, בשביל זה הכפלתי בצמוד, בשביל להוריד את השורש, כדי שאני יכול לעשות את החיבור והחיסור בקלות. עכשיו אנחנו יכולים להגיד שהחלקים האלה הלכו לנו. נכון שלמטה עדיין אני מסובך קצת עם מינוס אינסוף, מינוס, לא יודע מה, אינסוף, פחות אינסוף, עדיין זה קצת מסובך, אבל עכשיו יש לנו חלוקת פולינומים. חלוקת פולינומים, מה שחשוב גם באינסוף וגם במינוס אינסוף זה החלקים הדומיננטיים. אז למעלה זה מינוס 5x, למטה, אוקיי, בין 4x בריבוע ל-5x, מה שיותר דומיננטי זה 4x בריבוע. אז מבחינת דומיננטיות, הגבול פה והגבול פה הם אותו דבר, כן? הדומיננטיות משאירה לי שהגבולות הם אותו דבר. עכשיו אני רק צריך לשאול את עצמי בין שני החלקים האלה מה יותר דומיננטי ולהשאיר אותו. אבל אם אני אסתכל טוב, שורש של 4 זה 2, הרי שורש של x בריבוע, אני מזכיר לכם, זה x בערך מוחלט. אז בעצם כתוב לי פה מינוס 5x חלקי 2x מינוס 2x בערך מוחלט. שאלה מי יותר דומיננטי בין שניהם, אז בואו נשים שנייה לב למשהו. מזכיר לכם שבערך מוחלט, כאשר x גדול מ-0, אז x בערך מוחלט זה x, וכאשר x קטן מ-0, x בערך מוחלט הוא מינוס x, כן? זה מוחזר לי מינוס התוכן. במקרה שלנו, ה-x שלנו הוא קטן מ-0, כי x הולך למינוס אינסוף, כן? תראה מפה. x הולך למינוס אינסוף. אז x הוא קטן מ-0. מה שאומר לי שהערך מוחלט יחזיר לי מינוס x, זה יהיה כתוב פה מינוס מינוס 2x, שזה 2x, ולשאלה מי יותר דומיננטי בין שניהם, שניהם אותו דבר, 2x ו-2x זה אותו דבר, שזה עם אותה חזקה. אז סך הכל בעצם כתוב לי פה, הגבול ש-x שואף לאינסוף של מינוס 5x חלקי 4x. זה כמובן, כשאני מצמצם פה, מינוס 5/4. זהו, כאן אנחנו סיימנו, שים לב לעניין הזה עם המינוס אינסוף ואיך הוא מתייחס עם הערך מוחלט. שיהיה הרבה בהצלחה.